אם יתעורר בכם צורך אז לשלב בין הרצון לנהל והרצון לטפל, אם יש לכם את קור הרוח ואחריות לקבל החלטות קריטיות שיכולות להשפיע על חיי אדם, יש סיכוי שארגונים כמו בתי חולים וקופות חולים הם המקום שבו תגשימו את עצמכם. לא תאמינו כמה אדרנלין תוכלו למצוא שם. בואו נבדוק עם פרופסור גדליה פז, ראש התוכנית לניהול במערכות בריאות של המכללה האקדמית לישראל, והפרופסור אבינועם רכס, על מה מדובר ולמי זה מתאים. פרופסור פז, מה זה ניהול מערכות בריאות? ניהול מערכות בריאות עוסק בהכשרה של כל הסטודנטים שמעוניינים להתקבל, לנהל תחומים שונים במערכת הבריאות. פרופסור פז, איך בנויה תוכנית הלימודים? תוכנית הלימודים בנויה כך שהסטודנט יקבל את המבואות, את היסודות של ניהול, שזה הרבה קורסים שקשורים בסטטיסטיקה, בהבנת הרפואה הבסיסית, באפידמיולוגיה, התפתחות מחלות, בהבנת חלק הכלכלי של ניהול, שזה כולל מיקרו-כלכלה, זה כולל כלכלת בריאות, זה כולל ניהול משאבי אנוש, זה כולל ניהול משאבים כספיים. כמה שנים לוקח להשלים את התואר? איזה היקף לימודים שבועי נדרש? 3 שנים, 9 סמסטרים, כאשר הלימודים הם לימודים לאחר הצהריים, פעמיים בשבוע, ויום שישי בוקר. מה הם תנאי הקבלה ללימודים? סטודנטים המועמדים להתקבל לתוכנית צריכים להציג תעודת בגרות בממוצע של 80 ומעלה, ואישור על ידע באנגלית ברמה בינונית. איפה בוגרי התואר יעבדו בסיום הלימודים? בקופות החולים, בבתי החולים, בחברות הביטוח, בקליניקות פרטיות. איזה כישורים, איזה אישיות, איזה אופי צריך אדם כדי לבחור בדרך הזאת כמקצוע? אני חושב שרפואה זה המקצוע הכי מרתק שאני יכול לעלות בעיני רוחי. זה לא מקצוע במובן הרגיל, זה ייעוד. אתה צריך לתת מעצמך לטובת האחר. מי שיש לו תכונות אנושיות של רוח, של חמלה, של נתינה לאחר, זה המקום. ואם אתה רוצה ללמוד איך להשתלב בבית חולים, בתחומים של הניהול, שבלעדיהם אנחנו לא יכולים להתקדם, בלוגיסטיקה, בכל דבר אחר שקשור למערכות הבריאות, אני חושב מי שבא גם מתחומים אחרים, או שיש לו תואר אחר ורוצה ללמוד את השפה, את התרבות, את אותה בועה שנקראת רפואה, אני חושב סוג כזה של תוכנית ולימודים יכולים לעשות לו את המהפך בחיים. אז למדנו שידע ניהולי אפשר לרכוש, ואם הוא מצטרף לאישיות הנכונה, אפשר לעשות שינוי אמיתי וחשוב עבור אחרים.